כמו גאון, איזה שיגעון. אף מימין חולף משמאל, פתאום דממה וגול. מחצית שנייה, דקה 32, הוא כל יכול. הוא כבר עשה זאת פעמיים, כמו משמיים גול. הכדור נורא כמו חץ מקשת, במכה קרא את כל הרשת. עבר שני מגינים כאילו זה דבר רגיל, איזה תרגיל. איזה גול פנטסטי הוא הביא לי היום, אתה מלאך מושיע. כשאנחנו בצרות ואין כבר שום תקווה עוד, אתה ורק אתה תמיד תמיד מופיע. הקהל כולו מודה, מריה דן גמר, כן הקהל כולו מודה לך בזמר. איזה פלא